אם יש משהו שהקדוש ברוך הוא רוצה ביותר בחודש אלול, כי הרי כולנו רוצים להתקרב אליו. המלך בשדה, כולם רוצים להיות קרובים אליו. כולם מבינים חודש אלול זה חודש של סליחות, רחמים, שיעורי תורה. כולם רוצים להיות קרובים לאבא. אתה רוצה להתחזק במשהו שאבא רוצה ביותר? תתחיל לכבד פה אחד את השני. תתחיל לדאוג פה אחד לשני. תתחיל לרחם פה אחד על השני. תתחיל לעזור פה אחד לשני. אין מצווה אהובה בשמיים אצל אבא שבשמיים יותר מאשר בניו מכבדים זה את זה, עוזרים זה לזה, תומכים זה בזה ומסייעים זה לזה. שאל כל אבא, מה אתה הכי היית רוצה מכל הילדים שלך? הוא יגיד לך לפני שהוא יהיה מוצלח ולפני שהוא ולפני שזה, שיהיו מאוחדים, שיעזרו אחד לשני. תשאל כל אבא נורמלי, מה היית רוצה מכל הילדים שלך? מה היית מבקש? בקשה אחת. הוא יגיד לך שתהיה ביניהם אהבה, שאם זה צריך משהו זה יעזור לו, שאם זה חסר לו זה ישלים לו. זה מה שהייתי רוצה. אומר קודשה בריחו נפשו של אבא, משתוקקת שבניו יהיו מאוחדים, יהיו ערבים זה לזה, יהיו אוהבים זה את זה, יהיו תומכים ודואגים זה לזה, ומשלימים חסרונם של אחיו. כי איש לאחיו יאמר חזק, אח שלי מה חסר לך? אני פה, אני אח שלך, אני אעזור לך. אומר, ומי שמח ביותר? שמח האבא אשר שמח בחינוך ילדיו, ומרגיש שמוצלח הוא, מרגיש ששמח הוא, ושלם הוא, שכיוון למטרה, שבניו יהיו מאוחדים. אז אם אתה רוצה בחודש אלול להתקרב לאבא, וכל אחד פה לוקח על עצמו איזה מצווה להתקרב לאבא, אומר אבא, אני רוצה לגלות לך מה אני רוצה ביותר. אני רוצה שתהיו אוהבים זה את זה, מכבדים זה את זה, תעזרו זה לזה. זה אתם מתקרבים אליי, זה אתה נקרא יהודי שהתקרבת אליי. זה חודש אלול הזה, עליך נאמר אתה, קיימת את מה שרציתי. כי אני רציתי אתכם ביחד.